אתה מעביר ראשון ראשון, אז גם על העבירה השנייה עכשיו, תגיד, מעביר ראשון ראשון, זה פעם ראשונה שאני עושה את העבירה הזאת. אז למה אתה אומר רק את העבירה הראשונה הוא מעביר, אבל העבירה השנייה כשהיא עבירה אחרת, הקדוש ברוך הוא כבר מעניש. לפי זה, לפי הקושייה הזאת בדברי המערשה, אני הבנתי את כל דבר. הבנתי שההבדל הוא בין הגמרא במסכת יומא לגמרא במסכת ראש השנה. מה ההבדל בין כשאני עושה עבירה אחת, אותה עבירה, שלוש פעמים, שהקדוש ברוך הוא לא מעניש אותך לפעמים הראשונות, לבין הגמרא בראש השנה, שהוא אומר שמדובר בשתי עבירות שונות, שאז כבר אחרי הפעם הראשונה הקדוש ברוך הוא מעניש, ההבדל הוא כזה. כשאתה עושה עבירה אחת, ואתה שונה, חוזר עליה פעם שנייה, ומשלש פעם שלישית, זה לא מראה שאתה מושחת, שיש לך בעיה בכל עבודת השם שלך. זה מראה שאתה יכול להיות שאתה עובד על הכל, ואתה מנסה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, אבל יש לך כישלון בדבר אחד שקשה לך להתגבר עליו. אז לכן פעם ראשונה אתה נכשל, פעם שנייה אתה נכשל, פעם שלישית. שלוש פעמים, כיוון שזה עבירה אחת, זה מראה כפי טבעך, כפי הניסיון שלך, זה דבר שקשה לך להתגבר עליו. שלושה פעמים ראשונים הקדוש ברוך הוא מבטר. לא מבטר, מעביר. בפעם הרביעית כבר הקדוש ברוך הוא מעניש. אבל כשאתה מדבר על שני עבירות שונות, התחלת, עשית עבירה אחת פעם ראשונה, עבירה מסוג א', פעם שנייה אתה עושה עבירה מסוג ב', ולא משנה על איזה עבר, כולנו עושים עבירות, אבל לא משנה על מה, מדובר על פשעים מסוימים, אבל... אז פה אתה מראה שאין לך כישלון רק בדבר אחד. אלא מה? יש לך בעיה עם כל העבירות. אז אתה לא עובד, אתה פשוט, יש לך בעיה עם העבירה. א', ב', ג', ד', זה לא סתם לפי טבעך, וכפי ניסיונך, אלא מה? יש לך בעיה בכל עבודת השם שלך. אז עבירה ראשונה, הקדוש ברוך הוא מעביר, למה? כי יכול להיות שזה הבעיה שלך בחיים, ואז העבירה השנייה היא תהיה מעין הראשונה, ואז כתוב על שלוש עבירות שמותו, אותה עבירה, הקדוש ברוך הוא מעביר, אז על הראשון הוא מעביר. מעביר ראשון ראשון, אבל כשמגיע העבירה השנייה, ופתאום זה עבירה אחרת, זה מה שהראשון שהיה לך, והשני, זה שני עבירות שונות, אז על השני, הקדוש ברוך הוא לא מעביר ראשון ראשון. כי זה כבר מגלה שיש לך בעיה עם הרבה סוגים של עבירות. אז כבר הקדוש ברוך הוא מעניש אותך כבר על השני. אבל כשאתה עושה אותה עבירה, פעם ראשונה, השנייה, שלישית, פשוט יש לך בעיה עם מידה מסוימת, מעריך אפו איתך שלוש פעמים בפעם הרביעית הוא מעניש. מובן ההבדל. לפי זה, רציתי להגיד יסוד כזה. אומר המערשה, למה שלוש פעמים הקדוש ברוך הוא מעביר כשאתה עושה את אותה עבירה? מהסיבה שאני אמרתי שהסברתי לכם בדברי המערשה, אבל מהסיבה הזאת כל השלוש פעמים הכל נחשב כעבירה אחת. ועל עבירה אחת מה אמרנו? מעביר ראשון ראשון. למה זה נחשב עבירה אחת? כי זה בעיה כללית שיש לך בעבירה הזאת דווקא, אז לכן כל השלוש פעמים זה אותו ניסיון שיש לך, ולכן על זה נאמר מעביר ראשון ראשון גם כן. כל השלוש פעמים האלה על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא שובן. אבל כשאתה, אני רוצה להגיד שברגע שעשית את אותה עבירה פעם רביעית, זה לא שיש לך בעיה רק במידה הזאת. אם כבר את אותה עבירה עשית פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית, ופעם רביעית עשית אותה, זה כבר מראה, אפילו שכל הארבע פעמים היה אותו סוג עבירה, אבל זה מראה שיש לך בעיה עם הכל. כשגם בעבירה אחת אינך יכול להתגבר כבר ארבע פעמים, זה מראה שיש לך בעיה עם כל עבודת השם שלך, וזה נדמה כמי שעשה שני עבירות שונות. זה נדמה כמי שעשה עבירה א' ועבירה ב'. זה חוזר להיות כמו שני עבירות שונות, אפילו שכל הארבעה פעמים זה היה הכל עבירה אחת. זה מה שקורה בפעם רביעית. לפי זה הבנתי את דברי רשי פה. רשי שכתוב בפסוק, הוא אמר השם על שלושה פשעי דמשק ועל ארבעה לא אשיבנו. רשי בא, פתאום, מה אמרתי לכם? היה צריך להיות בפשטות על שלושה פשעי דמשק. טוב, שלושה פשעים הקדוש ברוך הוא מעביר, על הרביעי לא. מה רשי מוסיף לך? רשי מוסיף וכל שכן שיש לו פשעים הרבה.
מה זה כל שכן שיש לו פשעים הרבה? מה פתאום אתה דוחף את זה פה בפסוק? איפה זה כתוב בפסוק? כל שכן שיש לו פשעים הרבה, ברגע שאתה עושה את העבירה הרביעית, פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית, אותה עבירה, את אותה עבירה עשית פעם רביעית, זה כבר נכלל בתור פשעים הרבה. פשעים הרבה! זה נהפך להיות כאילו שיש לך בעיה עם כל עבודת השם שלך. זה מה שרש"י אומר בהתחלה גם כן. ואם יש יותר, כל שכן שיש בכלל המרובה המועט. זה מה שהוא בא להגיד לך. כל הגדר של ארבע פעמים, כל הגדר של ארבע פעמים של אותה עבירה, זה כבר בפעם הרביעית, למה אני מעניש אותך? בגלל שזה לא בעיה במידה אחת, זה כבר אומר שיש לך בעיה עם הכל. זה אותו גדר של מעביר ראשון ראשון. לפי זה גם מובן הריף. הריף, בדין הזה של ועובר על פשע, שכתוב מעביר ראשון ראשון, הוא הביא את הפסוק של על שלושה פשעי ישראל. למה הוא הביא את זה? כי שם הוא מדבר שהוא עשה גם כן את העבירה הרביעית כבר. ברגע שעשית את העבירה הרביעית, הגדר של מעביר ראשון ראשון של שתי עבירות שונות זו מזו, והגדר שאתה עושה את אותה עבירה ארבע פעמים, זה אותו גדר, זה בעיה כללית בכל. פה הקשר הקטן לפרשה, אפילו שזה לא מוכרח, ואלה מסעי בני ישראל, דרש רבי תנחומה. כשאתה הולך במדבר, אנחנו לא יכולים להבין את, את דור המדבר, כן? מי אנחנו? אבל רק בשביל ניקח מזה מוסר. כשאתה הולך במדבר ואתה מתעונן פעם ראשונה, אפשר להגיד שקשה לך במדבר, מתעונן פעם שנייה, מתעונן פעם שלישית, אפשר להם. כשאתה מתעונן פעם רביעית כבר, אז זה כבר מראה שזה לא בגלל שאין סלב, בגלל שאין מים, בגלל שאין זה, בגלל שקשה לך מהחום, זה לא בגלל זה, זה פשוט כל המהלך, כל המהלך הוא קשה עליך. אז זה מה שאנחנו יכולים, לא יכולים לדבר על דור המדבר, אבל זה מה שאנחנו יכולים ללמוד מזה. אדם, לפי זה מובן הרש"י הזה פה בעמוס, מה הוא כל הזמן מנסה לדחוף לך את ה, את ה, את ה, להכניס בפנים את, ה, את המושג הזה של פשעים הרבה. הרבה פשעים, לא הפשט. פשעים הרבה כאילו שעשית עשר פעמים את אותה עבירה. לא, זה נהיה איזה גדר של הרבה. לא לך שם אותו דבר אברך. בכלל המיעוט מרובה, איך כתוב ברש"י? בכלל המיעוט מרובה אופי. כן, כן, לא, אחר כך אני אראה לך את ה... בכל אופן, אז מה יוצא מזה? יוצא מזה דבר אחד. אברך, לא רק אברך. גם אנשים רגילים, כל בן אדם איפה שהוא נמצא, מעבודת השם שלו, אם הוא רואה שיש עבירה אחת שחוזרת על עצמה עוד הפעם, ועוד הפעם, ועוד הפעם, ועוד הפעם, שלושה פעמים הקדוש ברוך הוא מבטר, פעם רביעית הוא לא מבטר, אז יש לפעמים שהקדוש ברוך הוא גם על הרביעית מוותר לך. לא מוותר, הכוונה מעביר לך. למה? כי הוא יודע שאתה עובד. אתה עובד, כל זמן שאתה נמצא במלחמה, הקדוש ברוך הוא ימשיך להעביר לך. זה לא נקרא... כוונה שבן אדם נכשל וזהו. עזב את הכל, עזב את העניין, התייאש מהזה, זה בעיה. אם אתה נמצא במצב של עבודה, אתה עדיין יש לך, פוליסת ביטוח. כן? אבל בשביל לתקן את זה, לפחות שיהיה סימן בידך שזה לא פקע מגדר מי שכן מקבל את העונש על זה. תלמד ממנו ותדע מה הבעיה. תלמד ממי שכן מקבל את העונש על פעם רביעית, אפילו אם אתה לא תקבל על פעם רביעית, למה? כי אתה עדיין נמצא במצב של עבודה, כן? אבל אתה יכול ללמוד מזה שזה מורה, אתה רוצה לדעת איך לתקוף את הבעיה, אתה צריך להבין שזה צריך להיות מלחמה רוחבית. כי בפעם הרביעית, אפילו שעשית את אותה עבירה, אבל אתה יכול להבין שכשעשית פעם רביעית את אותה עבירה, זה בעיה בכל. אתה צריך פשוט לתפוס את כל המלחמה, את כל המערכה, ויכול להיות שהתקדמת הרבה הרבה, אבל גם בשביל הדבר הזה אתה צריך לתפוס את כל המערכה. וזה הדרך היחידה. זה מה שרוצים ללמד אותנו. טוב, לפני הקיץ כמובן, כן? ימי בין המצרים, אז כל אחד